טוב, אז ידידיה הוא הילד השלישי שלנו מתוך 6. הוא נולד בנתניה, גרנו בנתניה. הוא היה סנדוויץ', ממש ילד מתוק, ממש קראנו לו השוקולד שבסנדוויץ'. באמת הוא היה שקט, אבל... שקט פנימי, אפשר להגיד את זה. כן, זה לא שקט, זה שקט פנימי. זאת אומרת, הוא לא היה מדבר, אבל כשהוא היה מדבר, אז הוא היה לו אמירה. אחרי זה הגענו לפה בסביבות גיל בר מצווה, זאת אומרת, הגענו לפה לרבבה. ידידיה הוא האח המרכזי בבית, באמת, בכל המובנים. הוא גם באמצע, וגם הוא היה מגיע, הוא היה מאחד את כולם, הוא היה מחבר בין כולם. ממש אהב את המשפחתיות, אהב את הבית, אנחנו 4 אחיות וכל אחת רצתה את התשומת לב ממנו, וידידי מה איתך ולשבת ולשלוח לו הודעה, והיינו מדברות בינינו עם מי הוא מדבר יותר ולמי הוא שולח יותר. הם היו קוראים לו בצחוק הזה ידידיה וכותונת הפסים, כי הוא היה הילד האהוב, בלי הוא גם כזה, הוא היה כזה מחייך עם החיוך המבויש שלו כשהוא שומע את זה, כי הוא ידע שהוא כזה. היה איזה מקרה שפעם אחת הביאו אותנו, אז הוא אמר לצוות החינוכי, שאין בעיה, תביאו לי איזה עונש שאתם רוצים. רק אל תטרטרו את ההורים שלי. הוא לא רצה אף פעם, הוא לא רצה להציב אותנו. הוא רצה אופנוע תמיד, אופנוע כביש שאשתי לא הסכימה בשום פנים ואופן. פשרנו על אופנוע שטח. עכשיו, אופנוע זה קודש קודשים. כאילו, אף אחד לא נוגע, לא מתבלבל. אני, יש לי גם ראשון לאופנוע. הייתי עולה לו על האופנוע, הוא היה תמיד אומר לי, אינן, תיזהר שלא יקרה, שלא יצוד, שלא. והשטח הוא מאוד מאוד אהב לטייל, גם כל שישי שהוא היה מגיע, אז הוא היה ככה יושב, כמובן לא היינו נותנים לו לצאת מיד, אבל ככה יושב איתנו, מדבר, משתף, ואז ככה לפני שבת כדי להספיק, הוא היה פשוט רוכב וממש מתחיל מכאן, כל השומרון והבקעה, הוא היה מכיר ממש כל שביל, כל פינה. כשהוא היה מגיע, הדבר ראשון, הוא היה, אבא, אמא, בוא נלך לאיזשהו טיול. אנחנו לא אנשי טיולים, אבל בשביל ידידיה עושים הכל. זה יכול להיות בצום, פעם אחת הוא הוציא אותו בתענית אסתר לטיול חורף כזה. כן, הוא אמר לו, אבא, בוא נלך, והם היו בצום שניהם, הוא לא ויתר לו, הם עשו כאן את נחל קנה. תמיד רצה סיירות, והוא רצה הכי גבוה, יום אחד. הוא הלך לעשות את הגיבושים, המטכ"ל. כאילו סיירות, משהו מהאחים, מהטופ, הוא רצה להגיע לטופ, כן. הוא נפל ביום השלישי, הוא כל כך התאכזר, יומיים היה למעלה, כל כך התאכזר. הוא יצא מהחדר, הוא היה מבואס, כי הוא ידע שזה לא בגלל היכולת, בגלל זה. הוא פשוט לא יצא מהחדר יומיים, הוא היה מבואס, וניסינו ככה לעודד אותו, וזהו, ואז הוא הלך לצנחנים. כן, הוא היה מאוד מרוצה מכל המסלול, ממש של ההתחלה, של ההכשרה, הכל, כאילו באמת היה לו מאוד מאוד טוב, כל הסיפור. בשבת כולם הולכים פה עם נשקים. אז אמרתי לו, ידידיה, יש לך את הנשק, תלך גם אתה. לא, מה, מספיק כל השבוע וזה, לא רוצה, לא יודע, הוא לא רצה להתבלט בקטע הזה. אמרתי לו, צא קצת, שיהיה לך גאווה. לא, הוא ישר היה מגיע, מוריד את המדים. כשהוא היה מגיע, זה היה יום חג בבית. וזה לא, אתה יודע, יש לנו את הבן שיהיה בריא השני, שהוא ככה, הוא היותר עם רעש וצלצולים, וידידיה בשקט שלו פשוט היה עוצמתי, פשוט עוצמתי מתוך השקט שלו. כשהוא היה חוזר, לפעמים הוא היה נתקע בדרכים, אז היינו אומרים לו, ידידיה, למה אתה לא מתקשר? נבוא ניקח אותך. אז הוא אומר, לא, בסדר. לא רצה להטריח, לא רצה להכביד, כאילו ממש, כאילו אני מסתדר. הוא היה מקפיד מאוד כשהוא מגיע, הוא היה מאוד חברותי, היה לו הרבה חברים, ועוד לפני שהוא היה מניח את התיק בכניסה, הם כבר היו עם הטלפון, הייתי תמיד אומרת לו, איך הם יודעים שדבר? הגעת, עוד לא הספקת להיכנס בדלת. אבל הוא הקפיד תמיד, הוא היה קודם כל יושב איתנו. אז שהוא היה חוזר הביתה אחרי הרבה זמן שהוא היה בצבא, והיה חשוב לו קודם כל לתת את הזמן למשפחה ולבית ולהראות שאכפת לו ושכיף לו איתנו ולספר סיפורים ולספר חוויות. ערב שבת פה ביישוב זה תמיד, כאילו אנחנו עוד לא גורמים את האוכל, כבר דופקים לחברים, יאללה ללכת לעשות סיבוב. הם תמיד ידעו, הוא היה מגיע, או אפילו בהנהון, במין מבט שלו אליהם, הם היו מבינים שהוא לא יוצא עוד. והוא היה יושב איתנו כאן, תמיד מקפיד לדבר, לשבת איתנו, לצחוק, לזה. באמת הוא לקח את כל המשפחה לדברים משפחתיים, מוציא אותנו ולוקח אותנו למקומות ולראות עוד מקומות חדשים בארץ. המשפחתיות הייתה ערך מאוד מאוד חשוב מבחינתו, החיבור לבית.
הימי הולדת שלי, זה כזה תמיד, הוא היה נותן לי מתנה, וגם פעם אחת הוא פשוט חזר, היה לי הולדת, ואז שבועיים אחר כך הוא חזר מהצבא, ואז הוא אמר לי, קניתי לך מתנה, ואז אמרתי לו, הוא מצחיק מאוד, ואז כזה אמר לי, קניתי לך מתנה, הבאתי לך מהצבא, ואז חשבתי שהוא עובד עליי כזה, שהוא לא באמת משהו. ואז מסתבר שלפני היום הולדת שלי, איזה חודשיים לפני, הוא כבר הזמין לי מתנה. לפעמים הוא היה, הייתי מבקשת ממנו משהו, לסדר איזה משהו, או להקפיץ אותי לאנשהו, זה היה בהתחלה מתחיל עם האח הקשוח של לא, תסתדרי לבד או תעשי את זה את, אבל הוא תמיד היה דואג בסוף לשלוח הודעה הסתדרת, או לבוא ולעשות את זה בעצמו. היה מאוד קשה להרגיז אותו, מאוד. אני לא זוכרת אותו אף פעם כועס. כאילו גם אם היינו איתו, כאילו היה מקפיץ אותנו למקומות, וחבר שלו היה מתקשר אליו, אז היא אומרת לו, דידי, תענה, והוא אמר, אני אחר כך כאילו אחזור אליו, לא עכשיו. נותן לך את התחושה שעכשיו הוא איתך, עכשיו כולו איתך. השקט הזה, השקט שהוא לא מדבר יותר מדי, לא עושה יותר מדי, ולפעמים גם לא אומר דברים שהוא עשה, נגיד דברים בעזה, שהוא היה מספר רק לינון, או אומר לו מבצעים קטנים ודברים קטנים שהוא עשה, ואז ינון היה בא ופותח את זה בשולחן שבת ואומר לכולם, אז הוא היה שם לו מרפק, אומר לו, למה אתה אומר? באמת הוא עשה קורס מ"כים, באמת פיקד על אימון מתקדם. אני אמרתי בשבעה שאם היינו מקליטים את החייל הראשון שהגיע ואת החייל, לא יודעת, 80-90 שהגיע, הם פשוט כולם תיארו אותו באותו תיאור, ממש אחד לאחת. קודם כל באמת את השקט הפנימי הזה, השקט ובאמת הענווה הפנימית הזאת, ויחד עם זאת כאילו סמכותיות, באמת בלי להפעיל סמכות. והם אמרו שהוא היה המ"כ היחיד שלא מפעיל שעון. כלומר, כל הכיתות המ"כים זה, פותחים שעונים, הזוגי המ"כ היחיד שלא פותח שעון, והכיתה שלנו מצליחה לוקחת את כל התחרויות, עושה את הכל בזמנים, כאילו הכי מצליחה. ולאורך כל הדרך, באמת, הוא היה קורא להם, הוא היה אומר, החבר'ה שלי, והיינו מתבלבלים, החבר'ה מהיישוב, הוא אמר, לא, החבר'ה, הוא לא היה קורא לחיילים שלי, החבר'ה שלי. היה איזה חייל אחד שנרדם באחת השמירות, וידידיה בדיוק הגיע לעמדה, והוא ראה אותו ככה, אז הוא אמר, ככה התחלתי לפחד, הוא אמר לו, אתה עייף? הוא אומר לו, כן, אז אמר לו, לך חצי שעה, אני מחליף אותך, תחזור. באמת איתנו, מכיוון שהוא לא רצה להדאיג אותנו יותר מדי, אז הוא לא סיפר דברים. אבל יותר עם אח שלו הגדול. אז אני מאמין שאיתו הוא דיבר יותר ממש בנושא הצבאי. כי איתנו כל פעם, מה שלומך בסדר, מה איתך? סבבה. כן. שלומך בסדר? סבבה. זה מה שהוא היה אומר, זה שני המילים שהוא היה אומר. אני הקטנה במשפחה, והוא כאילו כבר גדול, כאילו היה בן 21 וכזה. וכאילו, ברגע שאח שלי הגדול התחתן, אז אני עברתי לחדר עם דידי, כאילו מדידיה. וכאילו לא היה לו בעיה, שכזה נהיה ביחד בחדר, וכאילו תמיד הייתי כזה מציקה לו לפני שהוא היה הולך לישון, הייתי שואלת אותו שאלות על הצבא, או על מה הוא עושה, על האופנוע וכאלה. כזה תמיד זה היה כזה באחד בלילה, כשהוא כבר מת לישון, וכאילו תעזבי אותי כבר, אבל תמיד היה לו זמן אליי כזה. הוא לא התלונן, כאילו באמת הצנחנים לא יצאו בתחילת הלחימה, אולי כמעט איזה 80 יום, אני חושבת זה היה. הוא לא היה מתלונן, אנחנו היינו מתקשרים כאילו אחרי, כשהיה אפשר, הוא אומר, לא, אמא, כאילו, הכל טוב, וזה. הנקודה של הגבורה של ידידיה הייתה, לצערי, גם במותו, אבל גם בחיים שלו היה חי, כל חייו זה היה בגבורה, הוא היה מתעסק בטוב, הוא היה עושה... ב7 באוקטובר, אני ואשתי גרנו בשדרות, המשפחה של בעצם כולם, כל האחים וידידיה ביניהם וההורים, הם מגיעים אלינו לחג. כשאנחנו לאט לאט מתחילים להבין מה קורה בעצם, אז קודם כל אנחנו יורדים למטה, מתחת לבניין, מתקדמים אחרי הגל הזעקות הראשון, מתקרבים לכיוון הישיבה, ואז בעצם אחת מהשכנות אומרת לנו שחדרו מחבלים, עלינו, הבאנו את הנשקים והתקדמנו חזרה לישיבה. ואז באמת אנחנו מתקדמים לכיוון תחנת משטרה, שם אנחנו מקבלים אלינו את הבנות של משפחת סויסה. ההורים שלהם נרצחו בתחנת המשטרה. אני רץ עם רומי וליה לכיוון הבית, חזרה לבית שלי, וידידיה ממשיך עם האיש ביטחון לכיוון התחנה עצמה. זהו, אחרי זה הסיפור התגלגל, וידידיה כבר מצטרף לצוות שלו, אני חוזר חזרה לשירות מילואים. רק אחרי שהוא נפל, ידעו בכלל שהוא היה בשדרות. אחיין שלי נהרג שבועיים לפני ידידיה, ואני זוכרת שבסוף כאילו ראינו אותו פעם אחרונה באמת בלוויה של הבן דוד. זה היה הפעם האחרונה שראינו אותו לפני שהוא נהרג. ושאלתי את החברים שלו כשהם באו לנחם אותנו, איך ידידיה היה ביום הזה שהוא חזר. הלוויה הייתה ביום ראשון והוא חזר. אז הוא אמר לי, החבר, הוא אמר לי, תשמעי, מי שלא ידע שהוא היה בלוויה של בן דוד שלו, הוא לא ידע. הוא אמר לנו, יאללה, איך הוא אמר כזה, יאללה, חוזרים להמשיך את זה עוד יותר אפילו. עכשיו יום הולדת האחרון שלי,
זה יצא, היום הולדת שלי יצא בשבעה של בן דוד שלי. ישנתי עם אחותי בחדר, כי היה כאילו, האחים שלי ישנו בחדר שלי, ואז דדי נכנס לחדר, וכזה שמעתי שהוא אומר לה כזה, מה, היא ערה? ואז היא אמרה לו כזה, לא, כי היא באמת חשבה שאני ישנה. ואז הוא שואל אותה כזה, מה אני יכול לקנות לה ליום הולדת, מה לעשות לה וכזה. ובאמת, אחרי שהוא נראה, גם אמרו לי שהוא באמת, כאילו, כבר תכנן לקנות לי מתנה, ורצה להביא לי אותה וכזה. והפעם לא באמת חיכיתי למתנה ממנו, חיכיתי לרגע שהוא נותן לי אותה, לחיוך, שכאילו, החיוך שלו. הוא היה לו חיוך ממש, כאילו זה היה, כאילו מאוד, גם הסטיקר שלו זה בעוז וענווה. כאילו זה היה ממש, זה הוא, כאילו הענווה ולא לדבר על עצמו, אז באמת הוא היה אחד כזה. היה לו חייל שהתקשר לאמא שלו, והוא דיבר כזה עם אמא שלו, ואז אחרי השיחה דידי בא אליו, כזה שם עליו יד ואומר לו כזה, אתה לא עושה את זה טוב, אתה מלחיץ אותה, כזה, אתה צריך לדבר יותר בנחת, הכל בסדר, תרגיע אותה שהכל טוב, כאילו, באמת, תמיד שם מתקשר אלינו, אז באמת תמיד הוא אומר, הכל בסדר, הכל טוב, כאילו... סלמת מעולה. זה המשפט שלו, אני חושבת. הכל אחלה. כן, הוא היה צריך לצאת, כאילו, באמת לאירוע האירוסין, גם אמרנו בצהריים, דיברתי איתו, ואמרתי לו, מה, כאילו, הוא אמר לי, כן, הרבה מהחבר'ה יצאו כבר, ונשארנו כאן עוד כמה חיילים, אני אצא יותר מאוחר, הוא מגיע. אז אמרתי לו, מה, למה לא יצאת? יש לנו מחר אירוע, כאילו, היית יוצא כבר, והוא גם בזה, באמת, בהשלמה שלו, לא, אמא, הכל טוב, וזה, עוד כמה שעות אני יוצא גם. הלם. כן, זה היה היום שהכי פחות דאגנו, כי אנחנו מבחינתנו כבר בחוץ, כאילו, אנחנו היינו ב7 בערב באירוע בר מצווה, והבן חיכה לו בסדרות, כי הם גר אז בסדרות, אז הוא חיכה לו לאסוף אותו. אז אנחנו כאילו, זה היום שהכי, כאילו, מכל התקופה הזאת שהוא היה בצבא ובעזה והכל, זהו, כבר בדרך הביתה, מחכים לו לאסוף אותו, וזה היה באמת כאילו משום מקום, באמת לא ממש משום מקום. כמו שאתה אומר, כאילו, הוא אמר עוד קצת ואני יוצא. אני אמרתי פעם שאנחנו לומדים מסילת ישרים, שערי תשובה, את כל אלה, אבל הוא בפועל עשה את זה, הוא לא היה צריך ללמוד. הוא לא למד את זה מתוך הספרים, אבל הוא ממש היה בו ענווה, היה בו הכרת האמת, היה בו חברות אמיתית. אנחנו בתור הורים, אז אנחנו לפעמים אומרים דברים אבל זה באמת היה בו. אם הוא אומר לאשתי שצריכים אותי, אני הולך. זה אומר שהוא בעצם השליך את עצמו למען עם ישראל. לפעמים אתה שומע את זה ביום הזיכרון, ואתה אומר, שמע, זה מילים גבוהות, אבל הוא באמת היה כזה. באמת.